אמרו לי שהייתי באינקובטור הזה, ושכל הצוות וזה, תמיד עשיתי להם בלגנים, ותמיד צפצפתי להם, ואיבבתי, ותמיד עשיתי להם בעיות. אני יודעת שהיה להם קשה. הרבה תפילות, המון, הרבה תקווה, הרבה כוח, והצוות המדהים פה בכלל עזר להם. אני בת שירות לאומי, פה בפגיה, באתי לסגור מעגל, באתי להכיר תודה, באתי לעזור. באתי לתמוך גם בהורים, אם הם צריכים, אני פה בשבילם. וזהו, אני עוזרת פה לצוות, לאחיות, לכוח עזר. וגם כן, כמו שאמרתי, להורים קצת, אני באה ואני מספרת להם שהכל בסדר ושהם בידיים טובות ושגם אני כאן ובעיקר הצוות המדהים שלהם פה. התקשתי מלא, דיברתי עם האחריות, כל הזמן אמרתי להם שאני רוצה להיות רק פה. אם אני לא פה, אני לא בשום מקום אחר. או שאני פה או שאני לא עושה כלום. להורים שלי היה קצת קשה להתמודד עם כל הדבר הזה, זה היה מאוד חדש להם, הם לא נתקלו בזה כל כך אף פעם. אבל הצוות עזר להם, וגם עכשיו כשאני רואה את זה אחרי 18 שנה, הצוות עדיין ממשיך לעזור להם. ואני באה עם הסיפור שלי ואני מספרת להם ואני אומרת להם שהם בידיים טובות ושהכל בסדר, ברוך השם. ובעזרת השם הם משתחררים מכאן עם תינוק בידיים ועם חיוך גדול. מאמינה שהיית פה 640 גרם והיום את בת 18 ויותר קצת? מאמינה כן, כי זה קורה יום יום, במוח קצת פחות מעכלת. כן, זה הזוי. אני רואה, יש פה תינוק נולד שבוע 28, והוא קטן מאוד, ואני כאילו לא מאמינה שגם אני הייתי ככה פעם, זה הזוי כזה. הייתי סגנית אחראית מחלקה, ורוני הייתה כאן, שכבה אצלנו באינקובטור, ואנחנו זוכרים אותה כי הייתה ג'ינג'ית, והיא כמעט שברה לנו את האינקובטור, וכל הזמן רצתה לברוח מהאינקובטור, ולכן כל האחיות כאן שטיפלו בה זוכרות אותה, כי היא צווחה והיא רצה כל מנה לידיים ורצה תשומת לב, והנה היא חזרה אלינו לתשומת לב, והיא מחזירה לנו את מה שנתנו לה באהבה. מעודדת לנו אימהות שנולדו להם פגים והם קטנים, והיא מראה להם איך הם יראו ויגדלו ואיך זה יהיה סגירת מעגל. ואנחנו ממש גאים בה, אימהות מאוד אופטימיות, אימהות אומרות, אנחנו לא מאמינים, מה, את היית כזאת קטנה כמו הילדים שלנו, איזה כיף, ככה יצאו, וואי, אני לא מאמינה. וזה בעצם הנהדר בזה שהיא הייתה כאן ויכולה להראות כמה, איך גדלים ומתפתחים.